שלום, מה שלומכם? ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני קס, ואני רציתי לעשות המון סרטונים על שורט קורס ועל זחלנים ועל מכוניות קטנות, אבל ביום שישי האחרון היה לי מרוץ ברשפון, מכוניות בגי 2-4 ו-4-4, ורציתי לדבר איתכם על זה קצת. אז ככה, אני לא הייתי מוכן בכלל. אני יחסית חדש במועדון, אמנם אני מסיע מכוניות של התמון זמן, אבל הדקויות של הבאגים והמהירות של הנהגים המקצועיים ברשפון לא הקלו עליי, ולא הייתי מוכן וערוך, ובטח שלא מוכן וערוך לארבעה מכוניות, כי זה גם אני מסיע וגם איתמר הבן שלי מסיע, ולא היה קל, בוא נגיד את זה בהמעטה. בדרך כלל אני ואיתמר מגיעים לרשפון כדי ליהנות, להסיע את המכוניות, להיפגש עם חברים, ולא ממש להיות תחרותיים, וזו הייתה הטעות שלי. התאמר תחרותי, ומגיע לו להיות תחרותי, ולא הכנתי אותו מספיק טוב. ביום שישי של לפני המרוץ הגענו ועשינו יום שלם את המכוניות, אבל יותר התעסקתי בנהיגה ולא מספיק במכוניות, ולא מספיק בבדיקת סטאפ, קפיצים, בולמים, כיוונים, שהאוטו יתנהג קצת יותר טוב על המסלול, וזה היה חשוב, וזה הראה לי במרוץ עצמו את התוצאות. היו לי כמה שברים, לאיתמר נשברו כמה דברים, לי נשברו כמה דברים, למרות שהמכוניות תפקדו יפה מאוד, אני חושב שיכולנו לעשות שיפור אם היינו מגיעים ערוכים יותר, ואת זה היינו צריכים ללמוד ברשפון מהמקצוענים, ואנחנו עכשיו נעשה את זה. אנחנו נתמקצע יותר ונהיה יותר טובים לאבא. המכוניות שאנחנו מסיעים, בוא נגיד ככה, אני התחלתי עם מכונית 2-4 של קיושו, לאחר זמן החלפתי ל-P6-1 של אסוסייטד, מהסיבה העיקרית, מה שאני קורא, החנות המקומית. כשאתם מגיעים לרשפון, נמצא שם עמית בובליל עם העגלה שלו, עם כל הציוד של אסוסייטד, ואם חס וחלילה נשבר משהו, קורה משהו, אני פשוט פונה אליו, אומר, עמית, תביא לי חלק זה או אחר, ומהר מאוד זה אצלי ביד והאוטו חוזר לכשירות. כשאני מסיע כל חברה אחרת, כמו למשל הרכב הזה פה, זאת יוקומו, רכב נהדר, רכב מדהים, אבל זמינות החלקים אינה כזאת נוחה. מה זאת אומרת? על מנת שיהיו לי חלקים לרכב הזה, אני צריך להחזיק ערכה שלמה של חלקים בארגז כלים שלי. מה שהרבה מהרשפונאים, הנהגים המקצועיים שעושים שם, זה הם קונים שני קיטים בתחילת העונה. קיט אחד שהם בונים, מרכיבים, מסיעים, את הקיט השני משאירים אותו בארגז לחלקי חילוף, ואם חס וחלילה קורה משהו, אז מוציאים מהארגז, מחליפים ומחדשים את המלאי בארגז. אישית, אני אוהב את הרעיון של חנות מקומית. אני לא צריך להחזיק הרבה חלקי חילוף. נשבר לי משהו, אני פונה לבובליל, אומר לו, תביא לי חלק זה או אחר, וזה מגיע אליי מיידית. מעבר לזה שיש לו חנות אינטרנטית, JB Racing, COIL,
אפשר להיכנס, אני קורא לזה האיימן המקומי, יש לו את הכל מהכל, אם זה מכוניות, אם זה חלקים, אם זה כלי עבודה מיוחדים ספציפיים להובי, אם זה סוללות, מנועים, מערכות, שלטים, חוטים, כל מה שרק אפשר לחשוב עליו, הכל זמין אצלו בחנות, ומגיע עם שליח, או במסלול עצמו, אני מקבל הרבה סקיות, נחמד מאוד לקבל את החלקים כשאתה מגיע לעשיית האוטו, לתקן אותו מיד, המלצה חמה שלי. הדברים שאני חושב שכן חשובים למסלול זה או אחר וכן שווה להשקיע בהם את המאמץ בבחירה נכונה וגם השקעה כספית נכונה, אני חושב שהדבר הכי חשוב זה שלט. ההגה שיש לנו בידיים צריך להיות שלט טוב, מחברה טובה, מאיכות טובה, שלט שנענה לכל הצרכים שלנו, ולא שווה, לא שווה פשוט לקחת משהו שלא יעשה את העבודה. לגבי מערכות אלקטרוניות, יש זולות, יש יקרות, אני מסיע את שניהם, אני מסיע גם את היקר ביותר, מה שכל המסיעים המקצוענים בעולם מסיעים. אצלי באוטו יש לי מה שנקרא מערכות הובי ווינג, XR Pro, מערכות מצוינות, אבל נורא נורא יקרות. במכוניות שלי תמר, יש לי גם הובי ווינג, אבל לא את ה-XR Pro, מה שנקרא BL100, יש לי פה, סליחה, BL120, 10BL. בקר מצוין, מגיע עם כרטיס תכנות, לא יקר בכלל, עובד נהדר ונענה לכל הצרכים שלנו. ביחד איתו יושב מנוע שהגיע גם מסין, לא יקר במיוחד, גם הסרבו, כל המערכת שם עולה פחות מאחד הבקרים שיושב לי במכוניות האלה ועושים עבודה נהדרת. אישית אני מסיע את המערכת הזאת בשורט קורס שלי ובעוד שורט קורסים ואני ממש מרוצה, אבל ברשפון הרגשתי שיש לי צורך להתמודד עם המקומיים, אז קניתי משהו קצת יותר איכותי, אבל לא חייבים, אפשר להסתדר עם זול פשוט לא יקר שעושה את העבודה. מישהו צריך המלצות, אפשר לפנות אליי. עוד דבר שכן משקיעים בו זה צמיגים. בלי צמיגים אי אפשר לנסוע, לצערי. צריך לחדש מלאי מדי פעם, אי אפשר להסתמך על צמיגים ישנים, כל הזמן לחדש אותם, גם קדימה, גם אחורה, לעשות הדבקות כמו שצריך. ולא צריך להשתולל, אבל זאת השקעה נבונה אם רוצים ליהנות מתוצאות כמו שצריך. והכי חשוב, הכי חשוב, הכי חשוב במסלול זה עקביות. לא חייבים להיות הכי מהירים במסלול, אבל חייבים להיות עקביים. הטעויות, שם אנשים נופלים. נופלים מטעויות. המרוץ נמדד בטעויות. אם לא תעשה טעויות, יש לך סיכוי יותר טוב לנצח. תישאר על ארבע גלגלים, תמשיך לנסוע, תישאר בקצב שלך, תן לאחרים לעשות את הטעויות. זאת המסקנה שלי בסופו של יום. אני מאוד נהניתי מהמרוץ שהיה לי. ירדתי מהפודיום מעמדת מסיעים עם אנרגיות מטורפות. תמר, היה לו יום מוצלח ביותר, קיבל שלט חדש, התרגל אליו יחסית מהר והראה את התוצאות
בפי-מיין של הארבע על הארבע, הוא סיים מקום מאחוריי. יפה מאוד. ואני מקווה שגם תבואו ליהנות מההובי הזה. ממש כיף להסיע מכוניות מהירות קטנות. ממש כיף ליהנות מהחברה. ממש כיף ליהנות מהאנשים שבאים לעזור ורוצים לעזור ותומכים בך ועוזרים לך. ולא חייבים להיכנס להובי הזה עם מכונית חדשה. אף אחד מהמכוניות פה שנמצאות מולכם אינה חדשה, קניתי את כולן יד שנייה ממסיעים שפרשו מהתחום, קנו רכב חדש יותר, רצו להתקדם. יש אופציות ולא צריך להשתולל, וממש כיף. ואני מקווה שתבואו לראות אותנו במרוץ הבא ברשפון, ושמח שהייתם איתי. סליחה לך. שלום.